עד מלחמת השחרור המקום מוחזק על ידי התושבים העלווים של לא של רג'ר אלא של זעורה ואין פית. עכשיו בין 49 ל-67 זה שטח הפקר, אי אפשר להגיע לפה. מי קבור כאן? אז ככה, מה שאתם רואים פה הכל זה בנייה מודרנית שמכסה על מבנה הקבר, יש פה את מבנה הקבר, מאחורה עוד קבר שייח' עם תמיד סביב, סביב הקבר של הקדוש, הצדיק, הפוליטיקאי, איך שומעים שזה לא יהיה, אז אנשים רוצים להיקבר. אז יש פה עוד כל מיני שנקבו מהלך השנים. מי זה אותו נד יהודה? על פניו זה יהודה בן יעקב. קבור ביהוד. בסדר, ואיפה יהושע בן נון קבור? בכפר חרס. בכפר חרס. אז מי קבור בנבי יהושע? ומי קבור בנבי שועב? מי קבור בנבי שועב? אה, באמת? תשאלו את רבי פתחיה מרגנשבורג 1080, נביא לכם שזה יהושע בן נון. כמו שיש קברי אסתר ומרדכי בברם. נכון, וגם ב... שושן. אז לא כבר אם זה ציון. ציון, כמו נגמר. פה אנחנו נכנסים לדיונים, הדיון שאני לא אכנס אליו עכשיו. לגבי עצם המסורת, זה נכון, המסורת היהודית מזהה באמת את קברו של יהודה ביהוד, שזה כידוע נחלת... לא יהודה. בנימין או אפרים. בדיוק. לא נחלת יהודה. הבניו של יעקב בכלל נקברו בארץ, הרי איפה הם מתו? מצרים. אבל הביאו אותם. איפה זה כתוב? יש שם משהו, אחד הפרשים שכמו שאת יוסף הביאו גם הביאו אותם. המקרא מספר שהעלו את עצמותיו של יוסף. בספר צוואת השבטים, שהוא ספר יהודי מתקופת בית שני, מספר שכל שבט העלה את אביו. רק שאם אני הייתי שבט יהודה, הייתי קובר את יהודה במערת המכפלה, או בבית לחם, או משהו כזה. אז איך הוא הגיע ליהוד? לא יודע. ואיך הוא הגיע לפה? לא יודע. פעם, באחד הפעמים, ניגש אליי פה השומר, הוא אמר לי, לא, זה לא נבי יהודה של יהודה, זה אחד אחר נבי יהודה. אוקיי, יכול להיות. אבל אני רוצה דווקא להפנות אתכם לפרשנות מאוד מעניינת של יוסף ברסלבסקי. יוסף ברסלבסקי היה חוקר ארץ ישראל בשנות ה-30 וה-40. ברסלבסקי בספר ישן שלו שנקרא דע את הארץ. יצא עוד בשנות ה-40, אחר כך עוד מדורה בשנות ה-50. אחד, זה מעניין, אחד הספרים. הנה, הוא מצלצל לך, יהודה. אחד הספרים שלמרות שהם מאוד ישנים, יש לו ערך. כתובים שם הדברים שלא כתובים במקומות אחרים. ברסלבסקי מפנה תשומת ליבנו למקום בנחלת נפתלי שנקרא יהודה הירדן. יהודה הירדן. איפה נחלת יהודה פוגשת את הירדן? ביריחו. התשובה של נחלת יהודה לא פוגשת את הירדן. כי נחלת יהודה מגיעה עד לצפון ים המלח. אולי את השפך של הירדן. אולי. וגם זה כלל לא בטוח, כי יריחו היא בעצם מול חלקו של בנימין, אז אולי בכוח יהודה לא יושבים ליד הירדן. אבל יש מקום בנחלת נפתלי, מוזכר בספר יהושע פרק י"ט, שנקרא יהודה הירדן. ואומר ברסלבסקי, יהודה, כדי להבדיל, לא לבלבל אותו לנחלת יהודה, אז אמרנו, זה יהודה שעל יד הירדן. ואומר ברסלבסקי, אולי נבי יהודה זה גלגול של אותו יהודה. ומפה אני רוצה לקחת את זה אולי עוד צעד אחד, וככה אשתף אתכם בעוד איזושהי מחשבה שעלתה לי פעם. יש תופעה שמאוד בולטת בצאצאי יוסף. יש שם הרבה שמות שאנחנו מכירים אותם כשמות של מקומות בארץ. חפר, גלעד, שכם. עכשיו, פרשנים כבר נדרשו לעניין הזה ואמרו, יוסף יושב במצרים וקורא לילדים שלו ולנכדים שלו בשמות של מקומות בארץ ישראל. עכשיו, אתם יודעים שאחת הבעיות הקשות במקרא זה השם של העיר שנמצאת שם, דן. כי דן, למה קוראים לדן? כתוב בספר שופטים שבני דן, המחיר של הנדלן
גוש דן מאוד יקר, אז הם הולכים לחפש פריפריה, נכון? מחיר למשתכן. מוצאים את זה בלייש, כובשים את לייש, ומשנים את שמה לדן, על שם דן אביהם. זאת אומרת, יש עיר בשם לייש, והם קוראים לה דן, וזה קורה בתקופת השופטים, איפשהו בתחילת תקופת השופטים. אבל, כבר על אברהם אבינו כתוב שהוא רודף אחרי ארבעת המלאכים וירדוף עד דן. ופרשנים התחבטו בעניין הזה, איך הוא רודף עד דן עם... אם דן עצמו עוד לא נולד. אז אומרים על שם העתיד, אוקיי, אז אומרים על שם העתיד. אבל יכול להיות שזה מצביע פה על תופעה מעניינת, שימו לב. יכול להיות שזה מצביע פה על תופעה מעניינת, אבל כדי להסביר את זה אני אגיד עוד דבר. יהיה... מי הגיע היום מכביש 6? מי לא? אני לא. אני לא. אלה שלא הגיעו. אלה שעותקויים בנושא. עברתם, יצאתם מכביש 6 במחלף תות, עברתם את יוקנעם, עברתם את שדה יעקב, צומת השומרים, צומת ישי, לקחתם שמאלה בצומת ישי. אם הייתם ממשיכים ישר, הייתם מגיעים לצומת שמרון. תל שמרון, מעל נהלל. שמרון מופיעה בכתבים המצריים של הברונזה, תקופת הברונזה, לפעמים בשם שמעון. שמעון. אז יש לנו יישוב בארץ שקוראים לו שמעון, ויש לנו יישוב בארץ שקוראים לו דן, יש לנו יישוב בארץ שקוראים לו יהודה, הם כולם בצפון הארץ, ואולי התרנגולת קדמה לביצה. זאת אומרת, אולי יעקב אבינו, כשהוא נותן שמות לילדים שלו, הוא נותן שמות על שם מקומות. עכשיו אני אגיד אפילו יותר מזה, זה לא כל כך מסתדר לי עם שמעון, אבל זה כן יכול להסתדר אולי עם יהודה ודן. שימו לב שיהודה ודן מאוד מאוד קרובים. זאת אומרת, יהודה הירדן ודן, בעצם דן הילאיש, מאוד קרובים אחד לשני. עכשיו בואו רגע ננסה לחשוב, יעקב אבינו, כשהוא חוזר מחרן, דרך איפה הוא עובר את הירדן? ביבוק, נכון. אבל כשהוא הולך לחרן, דרך איפה הוא עובר את הירדן? למה מחניים? היית כל כך קרוב, עכשיו תתמד. למה? כי איפה עוברים, כשעוברים מחניים, איפה עוברים את הירדן? גשר בנות יעקב. למה לגשר בנות יעקב קוראים לגשר בנות יעקב? קוראים לו כי זה שיבוש שהמקור שלו הוא, השם המקורי של המעבר נקרא מעבר יעקב, ודום יעקב. ככה זה נקרא בתקופה הצלבנית. אז יכול להיות שהוא עובר את הירדן בעצם איפשהו בצפון. עכשיו אני מותח את זה אפילו עוד יותר. כשאתה הולך מדרום לצפון ואתה רוצה להגיע בסוף לחרן, צפון סוריה. כשאתה מגיע לכאן, אתה צריך להחליט. או שאתה פונה ימינה, עולה כביש 99, מג'דל שמס, חדר, מזרת בית ג'אן, דמשק וצפונה, או שאתה עכשיו הולך עוד עשרות קילומטרים צפונה, אין באמצע לפנות, כי באמצע... חצבאיה זה רק התחלה, אתה הולך עכשיו את כל הבקעה, כל הבקעה, ואם אתה רוצה להגיע לחרן זה עכשיו ללכת את כל הבקעה, כל בקעה עם המלח, למה? כי אם אתה רוצה לחתוך שם ימינה, זה לעלות כמעט 3,000 מטר, כן, 2,800 מטר, פסגת החרמון לעבור לצד השני, אז יש כאן, זה החשיבות של המקום הזה, יש פה צומת מאוד מאוד... מרכזי, ואולי בכלל יעקב עובר מכאן, ואז תחשבו רגע, אני עושה פה הרבה, זה נקרא בארמית לדמות מילטה למילטה, זאת אומרת אני בונה פה בניין שלם על שערה, תלוי בשערה, אבל בואו נחשוב על הסיטואציה, אולי יעקב בעצם, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, עכשיו בדרך הוא עובר בבית אל, אחר כך הוא ממשיך הלאה, ופה הוא לוקח ימינה, מאותת ימינה, לוקח ימינה, ופה בעצם הוא עוזב את ארץ ישראל. פה הוא עוזב את ארץ ישראל, והמקומות האחרונים שהוא רואה מארץ ישראל הם דן ויהודה, דן ויהודה, המקומות דן, דן, דן ויהודה, ולכן אני בכלל לא מתפלא שהוא נותן לילדים שלו לא שמות כמו ים וקורל, או ענבל, יש גם בנים, תגיד לי ים וקורל זה בנות, אפשר גם בנים, אלא דן ויהודה, אז יכול להיות שאולי הדברים האלה נותנים לנו איזושהי פרשנות גיאוגרפית. פרשה כתוב במפורש, מי קרא את השמות האלה? זה לא יעקב. למה? זה האימהות. האימהות, כזה. שמעת פעם את האם שאומרים, אני רוצה מה שאשתי רוצה? תראה מישהו מאחוריך. איך הגיע לי פה סרטן? יש פה בניאס. סרטן וכף אמרו לי פה מהבניאס. סרטנים יכולים להתרחק הרבה מאוד מהמן. טוב חברים, אנחנו נודה לאכסניה של נבי הודה, אנחנו עכשיו נלך ונקיף. רגע,
רגע, אולי תגיד לנו רק מה אתה נגד יהודה. של יהודה. שביל אורי אילן. שביל אורי אילן זה הפרויקט הבא של גיל ברנר. מי שמכיר את שביל אלי כהן סיים אותו, עבר לשביל אורי אילן. גם גיל נוסר, כן? לא. גיל ברנר הוא מסד, אני חושב, בגליל, אבל מי שעושה את האבנים האלה בפועל זה בחור בשם יובל, יובי לופן, מגנוסר, הוא הפסל שעושה את זה. יובי גם הוא זה שגילה את הסירה של ישו בכנרת, ואחיו מוישלה. הוא עשה לנו סיור, דרך אגב. מגיל או יובי? יובי, יובי. יובל. בסדר, אתם יודעים, כמותג. חבר'ה, אני לא... לא הייתי שם, זאת אומרת. לא הייתי באפס לספירה. אז בואו, בסדר. לא... אתם יודעים, תשאלו שוויצרים, שוקולד פרה זה שוקולד, אני אגיד לכם לא, זה סתם בצבע חום. אז בסדר, סירה של ישו. אז שביל אורי אילן זה גם כן פרויקט של גיל ברנר, שלא שואל אף אחד ותוקע אנדרטות בכל מקום. אז יש פה אנדרטה אחת ועוד אחת באמצע ועוד אחת למעלה על הכביש, על כביש 99 כשעולים לגולן, יש גם כן אנדרטה שם בצד. ותכף נסביר מה... יש סימון מיוחד לשביל אורי אילן הזה? לא, השבילים שגריל ברנר עושה, השבילים שגריל ברנר עושה זה לא שביל הליכה רצוף שאתה עושה אותו, זה נקודות שאתה מדלג עם האוטו ממקום למקום. כמו של אלי כהן. כמו שביל אלי כהן, אותו דבר. אם יש לך 4x4 אז תיסע פה, דרך השטח, אבל אם לא, אז תבוא לפה, אחר כך תיסע לשם. אם אתה יודע לחפש אז יבלוט. אחרי הפנייה לתל פאחר אתה עולה ואז יש שם אפילו מפרץ חניה, הוא מקים את זה במקום שיש מפרץ חניה, אז אתה יכול גם לעצור. לפני זעורה. בואו, תחבור רגע את הפנסים כדי שנסתכל סביבנו, ככה. אתם רואים, לכיוון שלב אני מצביע, אתם רואים ריכוז של כמה עצים. על פסגה של גבעה, זה תל הזזיית. אז תסתכלו אליי, שזה קבענו ליל ירח כדי שיהיה אור. הנה, שם, צפונה. אתה רוצה את הפנה של האלומה? לא, כמות הפנסים. אין לי פנס, מה? יש לך פנס חזק, תביא רגע, נראה. נותן שאלומה, לפחות זה את האלומה של כיוון. הנה, זה תל הזזיית, בסדר? זה תל הזזיית, באופק רחוק אנחנו רואים את החרמון. כתף חרמון שם, ומה שנקרא הר דוב, כתף סיון שם. יש שם נקודה אדומה, זה מצפור רמת, מוצב הדס. זה תל הזזיית מעלינו, בסדר? שם, בכיוון ההוא, זה תל פאחר. אתם רואים את האורות של עין קיניה ומעל זה את האורות של מג'דל שמס, אבל טיפה למטה רואים איזה ריכוז של עצים, זה תל פאחר. האורות שם למעלה, זה פחות או יותר האזור של זעורה. שם. הנה. גבעת האם נמצאת... עברנו למה? גבעת האם נמצאת פה מאחורינו, הנה זו גבעת האם. תל אבו חנזיר, גבעת האם, הנה, פה מאחורינו. עברנו, עברנו את הפנייה בדרך. כן, אבל לא עברנו ליד. עברנו מתחתיה. חן חן. עכשיו, ככה, למה אני מזכיר את תל הזזיית? כי זה קשור לתחנה שהיינו בה קודם. במקביל למבצע ברוש, את מבצע ברוש מי ש... נבצע זה בעיקר חטיבת קרמלי, עם סיוע של גדוד 11 של חטיבת עודד, אבל גדודים 91-92 של עודד מקבלים משימה לכבוש את תל הזזיית. גבול ישראל-סוריה עובר בפסגה של תל הזזיית. זאת אומרת, תל הזזיית יכול להיות או לנו או להם. במלחמת השחרור תל הזזיית נכבש ועבר מיד ליד, ובסוף נשאר אצל הסורים, והסורים בנו עליו מוצב אימתני, מין כזה מעגל מבוטן, והמוצב הזה, כן אבל עם בטון, לא סולות אפר, ממש בטון, והמוצב הזה הוא המוצב שחולש על שער יישוב דן דפנה, וכונה על ידי תושבי העמק המפלצת. אנחנו מכירים אחר כך את הביטוי הזה, הביטי למעלה ביטי אל ההר, ההר שהיה כמפלצת. אז זה בהרחבה על כל הגולן, אבל תל הזזיית כונה המפלצת, מפה הסורים ירו על היישובים, על היישובים למטה. ב-67 חטיבת גולני כובשת אותו, מי שכובש את תל הזזיית זה גדוד 51, מי שפורץ ראשון זה פלוגה ג' בפיקודו של אורי סגי, לגדוד 51 יש הרוג אחד בכיבוש של תל הזזיית. גדוד 12 שהולך את אל פאחר
מאבד שם, אז גדוד עצמו כ-20 איש ועוד מכוחות נוספים כ-30, יותר מ-30 איש נהרגים בכיבוש תל פאחר. כי בתל הזזיה פשוט עבדו לפי התוכנית, באו מאחורה בתל פאחר מכל מיני סיבות, ואני שולח אתכם שני מקומות, או הספר החדש שיצא לאור, תל התעלות של שלום אומן על תל פאחר, מה שנקרא קניתי וחתרים מספיק אותי לעיין בו, אבל מרפרוף ראשוני ראיתי שזה ספר רציני מאוד, או הרבה מהחומר הזה נמצא באינטרנט באתר שנקרא נעמוש הרמה הסורית. בשנים האחרונות עלה הרבה מאוד חומר לאתר הזה, יש יהודי בשם שלום אומן שעושה עבודת מחקר רצינית, וגם בעזרת הלוחמים ואנשים שולחים שם כל מיני דברים, תזכרו, חפשו באינטרנט נעמוש הרמה הסורית, אני חושב שזה מקור מדהים למלחמת ששת הימים בגולן. גם אם תכתבו תל פאחר תגיעו לאתר הזה בסוף, בסדר? נעמוש זה שם של מוצב סורי שהיה שם. עכשיו את כל זה אני מספר לכם מכיוון שאנחנו עכשיו נמצאים על דרך הפטרולים הישראלית, תל הזזיית מחזיקים הסורים, גבעת האם מחזיק צהל, ודרך הפטרולים הישראלית עוברת, אנחנו על הדרך, זו הדרך שעלינו בה, שעלינו בה. כן, זאת הדרך שהלכנו עליה עכשיו, הולכת לכיוון שמיר, בדיוק, לכיוון שמיר, זו דרך הפטרולים הישראלית, וקצת יותר מעלינו יש דרך הפטרולים הסורית. וזה מביא אותי עכשיו לנקודה הזאת שבה אנחנו נמצאים. אז רגע, פעם נסעו לשמיר דרך פה? לא, דרך הפטרולים, הצבא נסע. אז אתה כאילו כביש הגבול, לא הייתה גדר גבול, לא היה גדר גבול, אבל זה הכביש הגבול. אבל זה נכון, פעם נסעו לשמיר דרך כפר סול. כן, אבל זה לא הקטע הזה. לא, זה לא הקטע הזה. לא בקטע הזה. הכביש שאת מדברת עליו, הכביש הסולינג, בין כפר סול לשמיר, אבל זה לא זה, זה כאילו עוד טיפה יותר למעלה, זה מעל טיפה יותר גבוה. מי שעשה את נחל עורבים למשל, המסלול של נחל עורבים מגיע בסוף אל הדרך הזו. 1954 נשלחת חוליה פה, בוואדי הזה, שמתחת לתל הזזיית. המשימה שלה זה להגיע לעמוד טלפון שנמצא שם ליד הכביש ולהחליף בטריה במכשיר ההזנה. יש על עמוד הטלפון כוח שהגיע לפני כן, התחבר לחוטים של הטלפון, עשה חריץ בעמוד כדי להסתיר את החוט, והקופסה עצמה תמונה למרגלות העמוד, מוכבט בתוך האדמה, ופעם בכל זמן צריך לבוא ולהחליף בטריה, ואז אנחנו יכולים לשמוע, הקופסה הזאת משדרת אלינו, אנחנו יכולים לשמוע כל מה שמדברים באותו קו טלפון. בחוליה הזו יש 5 אנשים, 2 קצינים, קצין מגולני בשם מאיר מוזס, וקצין מצנחנים בשם מאיר יעקובי, עוד גולנצ'יק אחד אורי אילן, ועוד 2 צנחנים, ג'קי לינד וגדי קוסטליץ, משהו כזה, מין שם אשכנזי כזה מסובך, מקיבוץ רמת יוחנן. שמעתם פעם על זה שגולני וצנחנים הולכים ביחד? נשמע מוזר, נכון? ועוד התקופה ההיא. נולדה סרט מטכ"ל. לא, סרט מטכ"ל לקח כמה שנים שנולדה. אבל ארנן, כאילו... אבל רגע, שנייה, אז שנייה, איך קורה דבר כזה? ההסבר הוא מאוד פשוט. סיירת מטכ"ל עוד לא הייתה קיימת אז, מה שהיה קיים היה בעצם מחלקת הסיור של הצנחנים, סיירת צנחנים וסיירת גולני. הם היו עושים ביניהם תורנות, שנה שנה. כל שנה הייתה סיירת אחרת אחראית על הגזרה ואחראית ללכת להחליף את הבטריות במכשירים. בסוף 1954 הייתה החלפה. 54 זה היה סיירת צנחנים, 55 זה הייתה צריכה להיות סיירת גולני. השנה? שנה, כן, שנה. הם עשו ביניהם שנה שנה. עכשיו, מאיר מוזס היה קצין מסיירת גולני שהיה אמור לבצע את המשימה. הוא עשה בעצם סיור חפיפה, זאת אומרת, הוא הלך בלילה ביחד עם קצין מסיירת צנחנים, וכמובן הייתם עוד כמה חיילים שיבטיחו, אבל הלך קצין מסיירת גולני, קצין מסיירת צנחנים, הלכו לראות את המקום כדי לדעת איך עושים את זה, מאיפה הולכים, מה עושים וכו'. הם עשו סיור אחד, הכל היה בסדר, ואז הוא עדיין הרגיש שהוא לא לגמרי סגור עליהם, ביקש לעשות עוד סיור חפיפה אחד, ואז הם יוצאים בלילה, אותם 5. הם עולים פה בוואדי, ובאיזשהו שלב הם שומעים רחשים, והם יורדים נעצרים במקום, ואז הם בעצם מוצאים את עצמם שהם עלו על מערב סורי. האם הסורים ידעו שהם הגיעו לשם וחיכו להם, או שהם פשוט השכיבו איזשהו מערב כמו שגם צהל עושה, משכיב כל מיני מערבים, כל מיני מקומות, ואתה אומר מתישהו אני, אם מישהו יעבור אני אתפוס? קצת דומה לשאלה של מי שזוכר את אסון השייטת ב-97. כן. האם חיזבאללה עשה כל מיני מערבים ובמקרה על אחד מהם כוח של השייטת נפל? היום ידוע בוודאות. לא, היום ידוע בוודאות, לא. היום ידוע בוודאות שתעבורות קשר של המזלת
נקלטו על ידי החיזבאללה. לא, לא, אנחנו לא יודעים. אני לא יודע להגיד. אוקיי, אם אתה יודע יותר טוב ממני, בסדר. אני לא יודע להגיד האם חיכו לשייטת שם, או שחיכו ל... או שכל לילה החיזבאללה השכיב שם מהמערב, ובאחד הלילות גם הכוח של השייטת עבר שם. בסדר, גם צהל משכיב הרבה מאוד מערבים שאף אחד לא עולה עליהם, אבל לפעמים כן מישהו עולה. אז אני לא יודע. אולי אתה יודע להגיד, אני לא יודע להגיד. כנ"ל גם במקרה של אורי אילן. הם נלקחים לשבי. בשבי חוקרים אותם, ואז הם... זאת אומרת, הסורים מבינים שהם רוצים לעשות איזשהו משהו, ואז הם מתכננים לעשות את הדבר הבא. מתחת לקופסה של ההזנה מוחבר רימון, בלי נצרה. אם אתה יודע את זה, אז אתה יודע להיזהר. אם אתה לא יודע את זה ואתה מרים את הקופסה, הרימון מתפוצץ. ואז מאיר יעקב ומאיר מוזס, מה שהם מתכננים, זה לקחת את ה... זאת אומרת, הם מבינים גם שחלק מהעניין זה... זאת אומרת, הסורים לא יודעים בדיוק לאיפה הם הולכים. אבל בחקירה הם... יש להם את בטריה הזו? זה עוד לא... זאת אומרת, אני חושב שזה עוד לא החקירה ממש בדמשק, אבל בקיצור, הם לוקחים אותם לשם, כשהתוכנית היא להרים מהר את הקופסה, ושהרימון פוצץ את תמות נפשיים פלישתים. זאת אומרת, גם הסוד הצבאי, זה הסוד צבאי, זה האמצעים המיוחדים שלה, גם לא התגלה, וגם... וגם ככה הם נצלו מהשבי, הם מגיעים שם, הם רואים את הקופסה והרימון לא מתפוצץ. כנראה שאבק שרפה היה רטוב או משהו כזה. ואז לוקחים אותם לשבי, הם יושבים בכלא בדמשק וחוקרים אותם. תיאור מפורט של כל הדברים האלה, ספר של דן מרגלית, צנחנים בכלא הסורי. לא משנה שמתוך הצנחנים שניים מהגולנצ'קים, אבל צנחנים בכלא הסורי. בסופו של דבר, מה ששובר את מאיר מוזס, זה שיום אחד מביאים לו לחקירה בחור ש... בחור ערבי שעבד בבריכת שחייה בבת גלים וזיהה אותו. אז הם נשברים בחקירה והם גלים משהו, כמה כבר סודות הם ידעו, מי שישמע, נשברים בחקירה. אורי, הם מחזיקים אותם כמובן בהתחלה בבידוד, ואורי, את כולם הם, זאת אומרת, בשלב הזה הסורים כבר לא נחמדים, זה לא כמו עם החבר'ה של בנות יעקב, של שמע ירדן, והם עוברים עינויים בכלא הסורי, ואורי אילן, אחרי שמספרים לו שכל החברים שלו דיברו וכולי, הוא מחליט להתאבד. מחליט להתאבד, הוא תולה את עצמו, ובבגדים שלו ובין האצבעות וכולי הוא מחביא פתקים שעליהם הוא כותב, הוא מנקב עם סיכה, את המילים לא בגדתי, תקברו אותי ליד גבי, גבי היה בחור צ'יק מקיבוץ גן שמואל שנהרג איזושהי פעולה של צה"ל, הוא ביקש להיקבר לידו. גם בין הקיבוץ. מה זה? בין קיבוץ גם בין קיבוץ, כן, לא אמרתי, אורי לנו מקיבוץ גן שמואל. הסורים מאוד נבהלים מזה ומחזירים אותו, מחזירים את גופתו לארץ, הם אפילו לא בודקים, לא עושים עליו חיפוש, הם לא מוצאים את הפתקים, אלא רק בארץ מגלים את זה. הפתקים עדיין שמורים בארכיון צה"ל. תעשו אורי לנו, אתם תראו, יש צילומים שלהם. לשאר החברים שלו מספרים שבגלל שאימא שלו חברת כנסת, אז לכן שחררו אותו. רק כשהם מוחזרים לארץ, אז הם מגלים שבעצם הוא התאבד. כן, איזה סודות מדינה הוא ידע, מי שישמע, מה הוא היה... כן, רבת בגולני. מי שישמע כמה... כל סודות האטום של מדינה, של אין למדינת ישראל, הוא היה מסגיר. החבר'ה, שאר החבר'ה יושבים... אבל זה כן סוד, זאת אומרת, כי... עכשיו הסורים הולכים ללכת לכל ה... תראו, החוק... כל המודעי הטלגרף להתחיל להוציא... החוק הצבאי אומר שמותר לך למסור רק את שמך, דרגתך ומספרך האישי. באופן מעשי, באופן מעשי, הצבא יוצא מנקודת הנחה שאם מישהו נפל בשבי, אז כנראה מה שהוא ידע, הוא סיפר. או יותר ממה שהוא ידע. לא, עמוס לא סיפר יותר ממה שהוא ידע, אולי סיפר דברים שהוא לא היה אמור לדעת, אבל זה עניין אחר. בואו לא נגלוש את זה. הם יושבים בערך שנתיים בכלא הסורי, בין היתר, בסופו של דבר, בכל מיני פעולות תגמול, למשל פעולת כנרת, דצמבר 55, שנה אחר כך, נלקחים שבויים סורים. פעם אמר, סיפר לי אלישע שלם, שהיה שם מפה פעולה, אמר, אנחנו מבחינתנו, אנחנו הלוחמים בשטח, מבחינתנו המטרה הייתה לקחת כמה שיותר שבויים כדי להחזיר את החבר'ה שלנו שבכלא הסורי, ויש החלפת, יש החלפת שבויים. זה קורה כמה חודשים לפני מבצע קדש. מאיר מוזס ומאיר יעקבי, שהיו הקצינים, מורדים בדרגה. מאיר יעקבי חוזר לצבא והוא נהרג אחר כך בקרב המיתלה. מאיר מוזס מורד בדרגה ועוזב את הצבא ככה מאוד מאוד פגוע. מי שהחזיר לו את הדרגה היה נשיא המדינה והיום האנס המורשע, משה קצב. החזיר לו את דרגתו, ואז רטרואקטיבית הוא נצבר לו כל הפזה מאז והוא קיבל דרגת סגן אלוף. חפשו ביוטיוב
אורי אילן מאיר מוזס, יש הקלטה של הרצאה של איזה שעה שמאיר מוזס נתן באיזשהו ערב, סיפר את הסיפור. ג'קי לינד אני חושב ירד מהארץ, גדי קוסליס לדעתי גם כבר נפטר, אבל מאיר מוזס לדעתי, אני חושב שהוא עדיין חי, הוא יהודי מבוגר. היה למשפט צבאי שחזרו מהשבי? כן. כאילו אסור ליפול בשבי? כן, לא, לא אסור ליפול בשבי, על זה שהוא הסגיר שדות מדינה. ליפול בשבי, ליפול בשבי, על זה שהוא הסגיר שדות מדינה, ועל זה הוא ננש והורד בדרגה. לימים, מי שעזר הוא לתאר את שמו, היה התובע במשפט. הוא יצר איתו קשר אחר במאות שנים, והוא הוציא לו כל מיני חומרים, אמר לו, תקשיב, אני כבר המון שנים הולך עם זה על הלב. כאילו, הייתי בתפקיד התובע הצבאי, אז הייתי צריך להיות, אבל באמת אני חושב שזה לא היה מגיע לך, והוא עזר לו ללכת לנשיא המדינה ולקבל חנה וכו'. אני מזכיר לכם, כן, איך מתייחסים היום, איינר גלעד שליט ואחרים, זאת אומרת, היום החברה הישראלית מסתכלת אחרת לגמרי על כל הסיפור הזה של, של שבויים. אז זה הסיפור של, זה הסיפור של אורי אילן, ואמרתי, שביל אורי אילן מתחיל פה ויש לו עוד כך כמה תחנות והסוף זה שם, שם למעלה. לבן אישים שבינינו, אני אספר עוד קוריוז, אורי אילן הוא בנה של חברת הכנסת פייגה אילן, שהיא נכדתו של אחד מגדולי הרבנים באירופה של ערב מלחמת העולם השנייה, רב שמעון שקופ. היה רב בישיבת גרודנה? המשגיח בגרודנה? אז היא נכדתו, לא, לא שולמית אלוני, פייגה אילן, היא נכדתו של רב שמעון שקופ, נכדתו וגדלה אצלו כבת, אחים שלה נפטרו משהו כזה. הם היחידים שהורדו בדרגה בגלל שנשאו שדות צבאיים? לא יודע, לא עשיתי דוקטורט על הורדות בדרגה. כל השאר היו רבטים, מה היו רבטים? מבין האחרים? לא שמעתי על זה. כי אתה אומר, אתה שואל באופן כללי? עברנו סך. באופן כללי, באופן כללי, פעם הבאה שהייתה מסה של שבועים, מלחמת ההתשה, לא ידוע לי שהורידו בדרגה, אני אפילו יודע להגיד לך על מפקד טייסת שהוא פעל ב-69 או 70, ישב 3 שנים בכלא הסור, בכלא המצרי, וכשהוא חזר, אז כאילו השנים בכלא נצברו לו, והוא קיבל את ה... לא, זה היה... מדינת ישראל הזאת הייתה צעירה, ונעשו כל מיני טעויות, אני יודע, תחסית את זה, לא יודע, ילדי תימן, כאילו כל מיני דברים שזה, אז זה... היה את הסיפור של אבי לניר ביום כיפור. נכון, בסדר, אבל זה סיפור. טוב, חברים, בואו נעצור פה, כי יש לנו גם בכל כמה דברים מעניינים לראות היום, עתיקות, אז יאללה, בואו. איך אתה מצלם בחושך? בחושך שומעים אותך, לא רואים. יצאו בדרך למנוחה. כן. אנחנו נמצאים באתר שנקרא חורבת עומרית, זה חפירה פעילה, אז תיזהרו לא ליפול פה לכל מיני בורות. אין ביטוח ואין אחריות, ראיתי שלמטה עמית שמית כותב שהוא לא אחראי ולא מכיר. זהו, חורבת עומרית. מה זה עומרית? עומרית זה וריאציה עברית, השם הערבי של המקום. חרבת אל עמרה. עומר בערבית זה מושל, וזה מקומות שבהם הערבים ראו מבנה שבנוי היטב, זאת אומרת נראה כמו ארמון או כמו בית מושל, אז קיבל את השם חרבת אל עמרה, חרבת עומרה וכל מיני דברים כאלה. ועשו מנו חרבה. לא, לא עשו מנו חרבה, לא עשו אותו, אבל זה המשמעות של עומרית. אל תחפשו פה איזשהו שם קדום, זה לא עומרי מלך ישראל. כבר ב... לא הרבה נושאים ראו את זה במאה ה-19, אבל בסקרים ארכיאולוגיים שנערכו, אז כבר גילו פה כותרות אבן גדולות ומרשימות, הנה כמו זאת שאני מאיר עליה עכשיו. גובה כל כותרת זאת, כותרת קוראית כזאת שגובה הכותרת בערך מטר, מכיוון שהארכיטקטורה היוונית רומית היא ארכיטקטורה שנשענת גם על פרופורציות, כדי שעמוד שנושא כותרת שהיא עצמה בגובה מטר ייראה יפה, זאת אומרת שהעמוד עצמו היה בגובה של 17 מטר. מי שרוצה לראות עמוד כזה עומד, שילך לספרייה במכללה בתל חי, שחזרו עמוד כזה.
זה לא מונוליט, זה לא עמוד אבן אחד, אלא זה חוליות חוליות שמצפים אותה מבחוץ, קצת רואים, מצפים את זה מבחוץ בטיח, בסטוקו, בדיוק זה גבס, שנראה כאילו זה חריצים, כאילו זה עמוד, שחרוט עמוד שיש יפה, אבל בעצם זה ישראבלוף. עמוד בנוי חוליות חוליות. עכשיו על פני השטח היו מפוזרות החוליות האלה, היה ברור שיש פה משהו מאוד רציני. חפירות ארכיאולוגיות התחילו פה רק, איזו חפירה קטנה בשנות ה-70, משהו גדעון פרסטר עשה, שהוא היה פקח של רשות העתיקות בגליל. גדעון פרסטר. אבל חפירה של ממש התחילה פה ב-99 על ידי משלחת מארצות הברית. חלק בשם אוברמן וכל מיני שהצטרפו אליו. מה הם גילו פה? מאיזה אוניברסיטה? תל אביב. רוצ'סטר, אני חושב משהו כזה. לא זוכר. בוא נבקשה חבר'ה, בלי שאלות קוץ תלך, באמת. מי שרוצה לקרוא על זה, ב-2013 התפרסם מאמר בקדמוניות. יש הרבה מאוד חומר באנגלית, יש גם חומר כזה רנדות שאפשר למצוא. מי שרוצה לקרוא קצת יותר מסודר, בכתב עת קדמוניות, כתב עת ארכיאולוגי, ב-2013 יצא מאמר על המקדש. מאז הם חופרים מסביב. אז מה יש פה? מה שיש פה זה בבושקה. אתם מכירים את הבבושקות האלה מעץ? אתה פותח בובה אחת, יש לפעמים עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, זה מה שיש פה. שימו לב, אתם רואים פה גרם מדרגות עם שני מעקות כאלה. הוא עולה ונתקע בקיר. מישהי אמרה בריכה, רק כמו בריכה. אוקיי? כאילו הוא עולה ונתקע בקיר. עכשיו אתם רואים, אתם שם עומדים על קיר, אני פה עומד על קיר, קיר בנוי היטב, אבל מאחוריי יש רווח ועוד קיר אחד. שעליו מונחים עמודים. אז מה יש פה? מה זה הדבר המוזר הזה? ומה זה כל הגגות פח האלה, ודברים שמחוסים בסכין? אז מה זה הדבר הזה? מה שיש פה זה ככה. יש פה מקדש אחד, מקדש אחד שלפניו הייתה חצר, שתחומה בקיר שמחוסה בפרסקאות, באדום, ירוק, צהוב ואפילו זהב. באיזשהו שלב החליטו לבטל את המקדש הזה, להרחיב אותו. עכשיו כשביטלו אותו, זה מעין מה שהורדוס עשה בהר הבית. הורדוס הרי לא בנה את בית המקדש, הוא שיפץ את בית המקדש, אבל הוא עשה כזה שיפוץ שכבר אי אפשר לזהות את המקור. אז אותו דבר גם כאן, קברו, בנו את הקיר הזה, שאני מעיר עליו, הקיר שעליו אני עומד, בנו את הקירות האלה, הרסו, פרקו, את המקדש הקדום ואת החלקים הנמוכים שלו פשוט קברו ביסודות של המקדש החדש. זה סוג של גניזה. אתה עושה את זה כשהחלק הקדום חשוב לך. אחרת היה אפשר פשוט להרוס. עכשיו באיזשהו שלב החליטו להגדיל את זה עוד יותר. ואז בנו את הקיר שנמצא פה מאחוריי והקיר שנמצא שם מאחוריכם. הרחיבו את החזית. זאת אומרת במקור הייתה פה חזית עם 4 עמודים, הרחיבו את זה לחזית עם 6 עמודים, הוסיפו עוד עמוד אחד בכל צד, הוסיפו את המעקות פה בצד, כאן יש מעקה כזה ושם יש מעקה, ובנו פה מקדש עוד יותר גדול. בנו פה מקדש עוד יותר גדול. מי בנה? רגע, שנייה, לא אמרתי. בנו פה, זאת אומרת, יש לנו פה 3 מקדשים, אחד בתוך השני, אולי אתה צריך לומר בעצם הפוך. 3 מקדשים, אחד מקיף את השני. זה הראשון, אני עומד על השני והשלישי מאחוריי. זה הראשון, זה המקדש הקדום, אותו עטפו במקדש הזה, מקדש 2, שהולך עוד אחורה. הקיר הזה זה לא הקיר האחורי של המקדש, זה קיר תמיכה אמצעי, אלא זה עוד מאחורי עמית, זה שם, ואז פה מאחוריי קיר נוסף, מקדש 3. בסדר? 3 מקדשים אחד בתוך השני. קודם כל כיסו והספלת? לא, פשוט הרחיבו. פשוט הרחיבו, הרצפה נשארה באותו, זאת אומרת, בין המקדש השני למקדש השלישי לא הגביעו, אלא רק הרחיבו. זה הפתח בין הקירות. לא, זה לא הגדלה של חדר, זה הרסו את הקודם וקברו אותו בפנים. אבל לא ירדו עד הסלע, כיסחו את הכל, אלא פשוט השאירו את הרצפה, אבל פשוט הרחיבו את הבית ובנו אותו מחדש. זה מקדש, זה מקדש ממתי? מקדש מהתקופה הרומית. 3 מקדשים יש לו, אז מתי כל אחד? המקדש הקדום ביותר הוא מסביב שנת 50 לפני הספירה. תחילת התקופה הרומית. לא, חברים, הרומאים כובשים את הארץ ב-63 לפני הספירה.
אומרת, זה כבר קצת אחרי פומפי, זה כבר ימי שלטונו של גביניוס. זה המקדש הראשון. המקדש השני, שעליו אני עומד, הוא מימיו של הורדוס. 30 שנה יותר מאוחר, נגיד סביב שנת 20 לפני הספירה. המקדש השלישי הוא מ... יש פה איזושהי כתובת מ-83 לספירה, אז אחר כך יש איזשהו משהו שם. זאת אומרת, סוף המאה הראשונה לספירה, נגיד סביב שנת 90, בסדר? זאת אומרת, מינוס 50, מינוס 20, פלוס 90. שלושה מקדשים אחד אחרי השני. מה זה המקדשים האלה? למה הם שייכים? איזה יישוב יש פה? לא ברור איזה יישוב יש פה. בתקופה הביזנטית, כשהדבר הזה יוצא משימוש, אז כן יש כל מיני שרידים. עכשיו שמה מונחת, אתם רואים, האבן שאני מעיר עליה עכשיו, זה משקולת של בית בד. ובתקופה הביזנטית, וגם אחר כך בתקופה הממלוכית, יש פה קצת התיישבות, אבל לא ברור אם בתקופה הרומית יש פה יישוב. יכול להיות שאין פה יישוב. רק מקדש. רק מקדש, מה זאת אומרת? אז למה רק מקדש? איזה מדבר? בונים מקדש באמת שום מקום? התשובה היא, כן. בניגוד לבתי כנסת, שבית כנסת הוא תמיד חלק מיישוב, מקדש יכול לעמוד סתם על אם הדרך, מקדש שעוברי דרכים כזה. כמו מזור. מזור זה קבר. זה קבר. קבר תמיד יהיה ליד יישוב, לא קוברים סתם בזה. לא כמו מזור. למרות שהארכיטקטורה אותה ארכיטקטורה, ולכן זה מזכיר, כי זה אותו עולם רומי. זה אותה ארכיטקטורה. באזור הזה יש בו יתורים, נכון? רגע, שנייה. תכף נגיד מי. המקדש הוא מקדש רומי. עכשיו, מי בנה אותו ולמה בנה אותו? אז קודם כל, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים על מורדות הגולן, קרוב מאוד לאחד הצמתים המרכזיים בארץ ישראל. אם ארץ ישראל היא ארץ צרה וארוכה, רצועות אורך, רצועת החוף, רצועת ההר, רצועת הבקע, והכבישים הארוכים בארץ הם כבישי אורך, צפון דרום. 246. כביש 2, כביש 4, כביש 6, לא נעלבתי ששכחת את כביש 90, אבל הוא יותר ארוך. כביש 90 ממטולה, אילת מטולה. זה כבישי ארוך, יש את כבישי הרוחב. כביש 5, כביש 1, כביש 3. כן, בואו נקח למשל את כביש 5 וכביש 85. כבישים שמתחילים כמעט בים ונגמרים בבקע. עכשיו, במקום שבו אתה הולך מדרום לצפון, דיברתי על זה קודם בהקשר של יעקב, אתה הולך מדרום לצפון, ואז יש לך אופציה או לרוץ צפונה לבקעת הלבנון, או לחתוך מזרחה לסוריה, זה צומת. ועל הצומת הזה יושבת למשל העיר דן, ועל הצומת הזה יושבת למשל העיר בניאס. עכשיו, אנחנו מאוד קרובים לצומת הזה. צומת הדרכים נמצא קצת מאחורי תל הזזיה. אבל אנחנו מאוד קרובים, זאת אומרת, זה מקום מרכזי, הרבה מאוד אנשים עוברים פה, זה לא השער, זה לא נתב"ג, אבל זה קרוב מאוד אליו. זאת אומרת, זה מקום שהוא מקום חשוב. יש טיפה פה בהמשך, גם התגלה חלק מתוואי של דרך שמקשרת אל אותם דרכים בינלאומיות. אז יש פה מקדש דרכים, מקדש גדול מפואר, שנת 50 לפני הספירה, זה תחילת השלטון הרומי, 20 או 30 לפני הספירה, לא לגמרי ברור, זה תחילת השלטון של הורדוס, ויכול שיש לו איזשהו מניע, ותכף אני אגיד על זה. ואחר כך זה כבר שיפוץ של אותו מקדש, אבל כן, אולי בזהירות אפשר לקשר את זה למאורעות היסטוריים. בואו נתחיל עם הורדוס. אני לא יודע להגיד לגבי המקדש הראשון, אני תכף אני אעלה איזושהי השערה מופרכת. כן, דמות מילתא למילתא, בדיוק. הורדוס. יוספוס פלביוס מספר שהורדוס בונה מקדש לכבודו של אוגוסטוס, הקיסר הרומי, ליד פנאון. פנאון זה בניאס. בניאס. לא, זה לא פנתאון, אלא פנאון, על שמו של פן. זה אתר מקודש, זה לא יישוב. מי שיקים יישוב בבניאס יהיה רק הבן של הורדוס. פיליפוס, וזה יקרה רק סביב שנת אפס. הורדוס בונה מקדש. היכן הוא אותו, הורדוס בונה שלושה מקדשים גדולים לכבודו של אוגוסטוס. מקדש אחד זה בסבסטיה, שיש את הגר המדרגות הגדול. מקדש שני בקיסריה, רואים שם את הפודיום, עכשיו רשות הקתולית משפצת את הקמרונו. ומקדש השלישי בפנאון. היכן הוא אותו מקדש?
חפרות ארכיאולוגיות שנערכו בשנות ה-90 בבניאס התגלו שרידיו של מקדש רומי בכניסה למערה בכניסה למערה שמעל נביאות הבניאס. לא, זה מקדש רומי מהמאה הראשונה לפני הספירה, והמקדש הזה מוצא לראות אותו כמקדש אוגוסטוס בבניאס, בפנאון. כשהתגלה המקדש הזה, באו חופרים פה ואמרו, אולי זה זה, אולי זה זה. מה גם, שיוספוס כותב את הדבר הבא, כשהוא מתאר את הגליל, הוא מתאר ש... המקום שבו הירדן הקטן נשפך לירדן הגדול, תראו שהירדן זה שילוב של כמה נחלים ביחד. הדן נשפך לבניאס ומשם הם זורמים ביחד. המקום שבו הירדן הקטן נשפך לירדן הגדול נמצא מול מקדש עגל הזהב. עגל הזהב, איפה המקדש שלו? בדן, אבל הוא לא מדבר על דן, הוא מדבר על מקום שהוא דרומית לדן, הרי הירדן הקטן או הירדן הגדול, שאלה למה הוא מתכוון, יוצא מדן, אז הוא לא מתכוון לדן. אז יש כאלה שטוענים שהתרגום לא נכון, בעצם צריך להגיד שהמקדש נמצא אז הוא, אבל לפחות מהתרגום, התרגום החדש, זה הטקסט, יש מקדש עגל הזהב נמצא מול המקום שבו הירדן הקטן נשפך לירדן הגדול. ואולי המקדש שהורדוס בונה, זה בעצם המקדש שאותו יוספוס מכיר. זאת אומרת, יוספוס לא מכיר את המקדש בדן, כי את זה גילה אברהם בירן בחפרות ארכיאולוגיות. הוא מכיר מקדש גדול שעומד על מורדות הגולן, מבחינתו זה מקדש עגל הזהב, וזה נמצא מול המקום שבו הבניאס והדן מתאחדים. אז זה אולי מסביר למה הורדוס בונה פה מקדש. למה בונים פה סביב שנת 90 לפני הספירה מקדש? התשובה היא כמובן שאני לא יודע, אבל... יש לספירה, ב-90 לספירה, המקדש השלישי נבנה פה ב-90 לספירה. אז אני לא יודע למה החליטו לשפץ אותו, אבל אני כן יכול להגיד משהו על הסביבה. כי אנחנו קרובים מאוד לבניאס. ובבניאס, פחות או יותר בשנים 80-90 לספירה, נבנה הארמון הגדול ביותר בארץ ישראל. המוכר לנו. כי את ארמון הורדוס, כמו שאתם יודעים, לא גילו. כמה שחפשו לא גילו. הארמון הגדול ביותר המוכר לנו הוא ארמונו של אגריפס השני, המלך היהודי שחי בתקופת המרד הגדול, לא הצליח למנוע את המרד הגדול, והמשיך לשלוט גם אחרי המרד הגדול, נפטר סביב שנת 100 לספירה, ופחות או יותר 80-90 לספירה הוא בונה ארמון בבניאס, ארמון שרק רבע ממנו נחשף, והארמון הזה, מה שנחשף גודלו 2,000 מטר רבוע. אנחנו מדברים על ארמון מאוד גדול, וגם הבנייה שלו, שרד רק קומת המרתפים שלו, אבל בנייה מאוד מאוד מרשימה, בין היתר כי לאגריפס היו יחסים טובים עם הקיסרים ברומא. אני אגיד לכם אפילו יותר מזה, לאגריפס השני יש אחות שקוראים לה ברניקי, ולברניקי היה מאהב, שקראו לו טיטוס. אז נכון שהיא מאוד קיוותה, כפות יוספוס מספר, שהיא קיוותה שכשטיטוס יהיה קיסר, אז הוא יהפוך אותה לקיסרית, אבל כנראה שבאימפריה הרומית זה כמו בממלכה המאוחדת, מלך שמתחתן עם גרושה, לא נראה כל כך טוב, לא אצל הדוד של אימא, ולא היום. וגם הייתה יהודיה. וגם הייתה יהודיה, כן, וגם לא הוסיף לנקודות. בקיצור, כנראה שגם טיטוס התנקר לה, הוא עזר אותה כשהוא הלך, חזר לרומא. אבל כנראה שלאגריפס השני יש יחסים טובים, ויכול להיות שהבנייה של השיפוץ של המקדש בימיו של אגריפס השני קשור לאיזשהו פיתוח שיש פה סביב כל האזור, על רקע זה שהוא מלך שיושב פה, אז הוא מפתח את הסביבה שלו. זה דברים שאנחנו מכירים, אני יכול לתת עוד דוגמאות למקומות נוספים. כך או כך, אנחנו מדברים על שלושה מקדשים אחד בתוך השני, זאת אומרת לאורך 200 שנה, המקום הזה שומר על הקדושה שלו. עכשיו אני אוסיף לזה עוד זנב בהתחלה וזנב בסוף. זנב בהתחלה, בין המילואים, זאת אומרת האדמה שזרקו כדי למלא בין הקירות, התגלתה כתובת, אבן בזלת, ועליה כתובת שהיא כנראה כתובת בארמית, והכתובת הזאת נראית כתובת הקדשה למקום
מקודש. עכשיו, הכתובת הזו מתוארכת על פי הסגנון שלה לתקופה הפרסית. פה אין שרידים מהתקופה הפרסית, ולכן אומרים החוקרים, זה לא מכאן, הביאו את זה מאיזשהו מקום. רק אני תוהה למה שמישהו יביא אבן די כבדה. די כבדה, להרים אותה לבד זה קשה, שני אנשים ביחד אפשר, אבל אין היגיון להביא אותה הנה. ואולי הכתובת הזו מרמזת על כך שבעצם למקום הזה יש מסורת קדושה עוד לפני. עוד לפני, אז אולי לא כאן, אולי זה היה שם על תל הזזיאת, אבל יש פה באיזשהו מקום קרוב אתר מקודש עוד מהתקופה הפרסית. עכשיו, התקופה הפרסית זה סוף תקופת המקרא, אנחנו לא רחוקים מדן. זה הזנב שלפני, הזנב שאחרי, פה מתחתנו נמצא נבי הודה. זאת אומרת, אנחנו רואים שלאורך ההיסטוריה עמים מתחלפים, דתות מתחלפות, שפות מתחלפות, הקדושה נשארת. וזה לא רק מכאן. זה הר הבית, זה מערת המכפלה, זה קבר יוסף, זה עוד הרבה מאוד מקומות שגם כשהדת מתחלפת, הקדושה נשארת. ואולי גם כאן יש מעין הדבר הזה. מתי המקדש הזה נהרס? המקדש הזה נהרס ברעידת האדמה של 363, רעידת אדמה גדולה שעבור הארכיאולוגים מסמלת את סוף התקופה הרומית, תחת התקופה הביזנטית. זה כבר בתוך התקופה הביזנטית, אבל מבחינה היסטורית, אבל ארכיאולוגית זה איזשהו סוג של שידוד מערכות, ובהרבה מקומות רואים בנייה מחודשת אחרי 363. פה כמובן שלא בנו, כי ב-363 זה פרפורי הגסיסה, זה שירת הברבור של הדת הפגנית בארץ ישראל. יוליאנוס הכופר מת, ומפה בעצם הנוצרות משתלטת, ואף אחד לא יבנה מחדש את המקדש, את המקדש האלילי. ומאז בעצם המקדש הזה הרוס, ובמהלך השנים פשוט באו ולקחו מפה אבנים, אבל גם הרבה מאוד נשאר פה, ולכן גילו פה לא מעט חלקים, וכדאי לבוא לפה באור יום, לראות את הדברים האלה. חלק מהמקדש הקדום שוחזר ומוצג במוזיאון ישראל, חלק, אחד מהעמודים של המקדש המאוחר שוחזר ומוצג, כמו שאמרתי קודם, בספרייה בתל חי. פשוט יש שם גבר מדרגות לולייני שפשוט בנו אותו סביב העמוד, השאירו מראש מקום ובנו את העמוד, הרכיבו אותו מלמעלה ככה, חוליה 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 חוליה, את כל הגובה, מאוד מאוד מרשים. ואני מקווה שבעתיד גם הדברים היפים שנמצאים היום במחסן בכפר סולד, גם הם, אפשר לראות אותם, מזבחות שעמדו פה בחצר המרוצפת, חלקים שנמצאים פה היום, חלקם מכוסים וחלקם נלקחו, כל מיני פרסקאות יפים, מוזהבים ואחרים. בקיצור, זה אתר באמת, אתר מאוד מאוד מעניין, אולי המקדש הרומי המרשים ביותר שהתגלה בארץ ישראל, כי אני מניח שהמקדש בקיסריה היה יותר מרשים, אבל הוא לא נשאר, אז אין לה ארכיאולוג אלא מה שאין להברות. למי סגדו פה? איזה אליל? יופיטר, זאוס, בעל, זה אותו דבר. חיברו, זה הסינקרטיזם, חיברו את הכל ביחד, וכנראה גם לקיסר, תודה, הזכרת את מה שרציתי לומר. למה להקים מקדש לכבודו של הקיסר? שנת 50 לפני הספירה, רומא היא איננה קיסרות. רומא היא רפובליקה. מי ששולט בה זה אליטה שמיוצגת בסנאט. שנות ה-40, 30, 20 לפני הספירה, הם שנים מאוד מאוד סוערות ברומא, ורומא משנה את פניה, היא הופכת מרפובליקה לקיסרות. מי שבעצם עושה את זה, האדריכל של הסיפור הזה, זה אוגוסטוס. אוקטוביאנוס ושם שהוא קיבל אחר כך, אוגוסטוס. בנו המאומת של יוליוס קיסר. הוא רוכב על התהילה של אביו המאמץ, והוא הופך את רומא מרפובליקה, קודם טריומווירט, שלושה ביחד, ואחר כך שלטון יחיד. וכדי לחזק את השלטון שלו, הוא מכניס את האלמנט של פולחן הקיסר. את הקיסר הוא איננו פוליטיקאי שעומד בראש המערכת, אלא הוא אלוהים בכבודו ובעצמו. ומי יוליוס קיסר והלאה, רוב הקיסרים הופכים להיות אחרים אותם אלים. יש אפילו תיאור על אספסיאנוס, שהוא אמר ככה בהומור,
כשהוא שכב על ערש דווי, אוי לא, אני מרגיש שאני תכף הופך, אני תכף הולך להפוך לאל. והעובדה שאוגוסט, שהורדוס בונה בארץ שלושה מקדשים לאוגוסטוס, זה חלק מהמגמה הזאת. מעכשיו האנשים יגידו, זה לא ששם יש איזשהו פוליטיקאי שהיום הוא ומחר מישהו אחר, אלא זה לעולמי עד, כי הוא התגלמות האל. יכול להיות שזה לא נשמע לכם כל כך מוזר, כי במזרח זה היה מאוד מקובל. במזרח, המלך, הוא לא שולט מכוחו של העם, אלא מכוחו של האל. אלוהים נתן לו את המלוכה. אבל ברומא זה היה מאוד מוזר. זה לא התרבות המערבית, ובפירוש אוגוסטוס, שאגב משל הרבה מאוד שנים, משל מעל 30 שנה, שזה הרבה, במושג, הרבה מאוד, במושגים של הקיסרות הרומית, אולי יותר מכל קיסר רומי אחר. אוגוסטוס בטלפון. אוגוסטוס, אמרתי כאן ממש לא נכון, כדי שאורדוס מרים טלפון. זה מה שטוב בלהיות ארכיאולוג. אתה אומר, אף פעם, אתה תדבר על קרמלי בתשח, יקום מי שיגיד, אבל אני הייתי שם. אף אחד עוד לא קם ואמר לי, איך אתה מדבר, אוגוסטוס, אורדוס זה סבא שלי, כן, מי שהיה בכנס שבוע שעבר כבר אמרת את הבדיחה הזאת. ופולחן הקיסר זה איזושהי מגמה אימפריאלית, וכנראה שהשיפוץ הראשון של המקדש הזה, שאותו עושה הורדוס, זה כנראה חלק מה, חלק מהמגמה הזאת. שאלות? כל הפחונים פה זה מכסה על ציורים? כן, מפוסקאות, כן. הם כרגע עובדים פה באתר? הם עובדים אבל לא על המקדש עצמו, הם עובדים פה מסביב, הם חידשו את עונת החפירה, אתם רואים פה לפי תאי השירותים. מתי הם הפכו מרפובליקה לקיסרות? איזה תאריך? איך? אוגוסטוס עולה לשלטון באוגוסט. קרב אקטיום 31 לפני הספירה. אוקיי. משם זה כבר... עכשיו באופן רשמי תמיד, הקיסר תמיד הוא לא רוצה והוא נענה לצו התנועה. כמובן לא, כאילו אין לו ברירה, אבל... בדרך כלל מדברים על קרב אקטיום, הקרב שבו אוגוסטוס מנצח את אנטוניוס, כנקודה שממנה זה הקיסרות פרק לשלטון יחיד. עוד שאלות? אירן, היה פה משהו בהמשך? היה... רגע, היה... אירן, היה פה משהו אחרי זה? ביזנטי או משהו? כן, היה פה, בתקופה ביזנטי יש פה איזה יישוב דל, בתקופה הממלוקית. יש פה שוב יישוב דל, בתקופה הממלוקית. תקופה מאוד חזקה פה בצפון, בכלל בארץ. חברים, אם אנחנו במקדש, זה תפילת ערבית. אני מבקש ממש בזהירות, זה שטח של חפירות. אנחנו חוזרים באותה דרך.